אוקיי, שלום, אנחנו ממשיכים, מתחילים לעשות חימום על הרצפה, בשכיבה, בזהירות, לשכב על הגב. שתי ידיים מתחת לעורף, מרפקים פתוחים, מבט למעלה, לכופף רגליים, כל כפות רגליים על הרצפה. אגן יורד ועולה בעלייה להוציא אוויר. תנועה איטית מבוקרת. בעלייה להוציא אוויר. אפשר להגיע למצב של שהייה, ספירה או שתיים למעלה. הורדה איטית מבוקרת, אגן נוגע בקרקע. בעלייה להוציא אוויר. פעם אחרונה. לעלות למעלה ולהוריד, חלק העליון עולה למעלה, גב תחתון על הקרקע, לקרב מרפק לברך ולהחזיר חזרה, מרפק לברך, המרפק שני נפתח לאחור, כתפיים והראש מחוץ למזרון, סנטר רחוק מהחזה, יפה, ולנסות לעשות את זה ברצף, להוציא אוויר, להתייחס למרפק, להרגיש קיבוץ בבטן, מרפק השני נפתח לאחור, פעם אחרונה, מצוין, ברכיים צמודות למעלה, לפתוח ידיים לצדדים, כפות ידיים כלפי מטה, כפות רגליים בפלקס, רגליים צמודות, ליישר ולכופף רגליים, מבט למעלה, ברכיים ליישר ולכופף לאט ומבוקר, עוד פעמיים, פעם אחרונה, ברכיים נשארות למעלה ולעשות פיתול ימינה ושמאלה מצד לצד, תנועה מבוקרת, איטית, לא חובה להגיע לרצפה בפעמים הראשונות. כל פיתול הבא קצת יותר משוחרר. מנסות להגיע לקרקע. עוד פעם אחד לכל צד. יפה. ברכיים למעלה, כל יד תופסת ברך ולעשות שלושה סיבובים החוצה בתוך המפרק הירך. סיבוב החוצה, תנועה רחבה, מבוקרת. לא לשכוח לנשום, צד שני, סיבוב פנימה, שלושה סיבובים, תנועה רחבה, מצוין, לתפוס ברכיים ולנסות להתנדנד על העורף וישיבה, לקרב, להחזיק, עקבים קרובים לישבן, עוד פעם אחת, ולהישאר בישיבה רגליים ישרות, שתי ידיים בצדי הגוף, תנסו להזדקף, ולעלות רגל, רגל למעלה, רגל ישרה, רגל עולה, לא חובה לעלות גבוה, תשתדלו לשמור על גב ישר ולהוציא אוויר, מצוין, רגליים למטה, שתי ידיים עולות למעלה להזדקף ולהתכופף, קדימה ולעלות למעלה, כיפוף בא מהמותן ולמעלה, עוד פעמיים, פעם אחרונה, מצוין, שתי ידיים יורדות למטה, להוריד כתפיים למטה, לעגל גב תחתון ולאט לאט לרדת למטה, לשכיבה בית גב תחתון מגיע לקרקע, לחזור חזרה לעלייה, להזדקף, להוציא אוויר, נגיעה בקרקע ולעלות למעלה, לרדת לאט, מבוקר, למי שקשה אפשר להוריד כתפיים, שכמות והראש, להשתמש בתנופה של הידיים, יכולה לעשות תנועה איטית עד הגב התחתון, פעם אחרונה להזדקף, לרדת למטה לאט, מבוקר, להוריד כתפיים והראש למטה, שתי ברכיים לכופף ולעשות סיבוב של הברכיים, שתי ידיים תופסות ברכיים, לעשות סיבוב לאותו כיוון ותנועה הפוכה, סיבוב של הברכיים לאותו כיוון, מצוין, ברכיים נשארות למעלה, לפתוח ידיים לצדדים, לקחת את הברכיים ימינה, להניח הצידה על הקרקע, להניח יד ימינה לברכיים וללחוץ כלפי מטה בזהירות, להרחיק כתפיים, לנשום, להישאר פה שלוש, שתיים, אחד, יד הצידה, ברכיים עולות למעלה, לקחת את הברכיים לצד שני, להניח יד שמאל על הברכיים בזהירות, ללחוץ כלפי מטה, לשמור על הכתפיים למטה, לנשום, להישאר פה שלוש, שתיים, אחת, לשחרר, ברכיים עולות למעלה, להניח כפות רגליים על הקרקע, לסובב רגל, להניח על הברך,
שתי ידיים כלפי מטה, ולעשות פה פיתול ימינה ושמאלה, מצד לצד, בזהירות, מתיחה לשרי עכוז, גב תחתון, תנועה איטית, מבוקרת. לעלות ברך למעלה, כתפיים והראש עולות למעלה, לקרב ברך לחזה, להשחיל יד מתחת לשוק, שתי ידיים תופסות ברך, להוריד כתפיים והראש למטה, מתיחה לשרי עכוז של רגל המסובבת, להישאר פה 3, 2, 1, להחזיר, שתי ידיים נפתחות, רגליים, להחליף צדדים, רגל שנייה, לפתוח ברך, שתי ידיים כלפי מטה, להרחיק כתפיים מהאוזניים וגם פה, פיתול ימינה ושמאלה, מצד לצד, כף רגל נשארת על הקרקע, יוצא אוויר, תנועה איטית מבוקרת, ברך פתוחה, זוג אחרון, לא להימהר, כל פיתול הבא קצת יותר משוחרר, תנועה איטית ומבוקרת, יפה, לעלות למעלה ברך, כתפיים והראש עולות למעלה, לקרב ברך לחזה, להשחיל יד מתחת לשוק, שתי ידיים תופסות ברך, ולמשוך למעלה, למשוך ברך לכיוון הכתפיים, מתיחה לעכוז 3, 2, 1, לשחרר רגליים, ליישר ידיים, להסתובב על הבטן. כף יד על כף יד, מצח על הכפות ידיים, מרפקים קדימה לשחרר כתפיים, רגליים רוחב האגן, כפות רגליים בפוינט, חלק העליון ורגל אחד לעלות למעלה ולהוריד, בעלייה להוציא אוויר ולהוריד, תנועה איטית מבוקרת, רגל ישרה ומתוחה, חלק העליון עולה למעלה, תשתדלו לא להזיז את הצוואר, מבט למטה, בעלייה להוציא אוויר, ופעם אחרונה, ולהוריד למטה, לפתוח ידיים לצדדים, רגליים רוחב האגן, כפות רגליים בפוינט, רגל ימין עולה למעלה, להעביר אותה הצידה מיד רגל שמאל, ראש לסובב, לשים על האוזן ולהניח רגל רחוק כמה כמה שאפשר, להרחיק כתף מהאוזן, להחזיר חזרה. לבדוק מצב ההתחלתי, ידיים בצדדים, מבט למטה, רגל שנייה עולה למעלה, להעביר מעל הרגל ולהניח רחוק, ראש לסובב, לשים על האוזן, להרחיק כתף מהאוזן וחזרה. עוד שני זוגות של פיתול, רגל עולה, להרחיק, כל פיתול הבא משוחרר יותר, תנועה דינמית, לא לשכוח לסובב ראש, להניח על האוזן, להוציא אוויר, להרחיק כתף מהאוזן, מתיחה לגב תחתון, יכול להיות אתם מרגישים גם, מרגישות בכתף, יפה, ופעם אחרונה, תנועה איטית מבוקרת, לאט, נשכב על הבטן, שתי ידיים בצדי חזה, מרפיקים כלפי מעלה לרגליים רוחב האגן, בעלייה, בהוצאת אוויר, מרפיקים מתגלגלים לאחור, כתפיים עולות למעלה, ליישר ידיים ולהגיע למצב של קוברה. אתם משתדלות להוריד כתפיים למטה ולקחת נשימה, להביא כתפיים והראש קדימה. בעלייה, בהוצאת אוויר, מרפקים מתגלגלים לאחור, לעלות למעלה, תנסו לא לכבד שרי עכוז, וחזרה, ופעם אחרונה, הוצאת אוויר, מרפקים מתגלגלים, לעלות למעלה, להישאר פה 3, 2, במצב של קוברה, לעשות כפות רגליים בפלקס, ללחוץ עם הידיים, לשלוח אגן אחורה ולהגיע למצב של כלב, אתם משתדלים, משתדלות להוריד עקבים למטה, דרך הסמיכה, להוריד אגן למטה, לעלות למעלה, להתייצב, וחזרה למצב של כלב, עקבים יורדים למטה, ללחוץ עם הכתפיים, מבט על הכפות ידיים, על הכפות רגליים, ולמטה ראש בין הידיים, להישאר במצב של כלב, ולהוריד עקב למטה, להישאר פה 3, עקב עולה יורד, 2, מצוין, שני עקבים יורדים למטה, להישאר 2, 1, שתי ברכיים על המזרון, שתי ידיים קדימה רוחב הכתפיים, אגן לתקרה, בית השכי לרצפה, מצח על המזרון, מתיחה לכתפיים,
חלק העליון של הגב, להישאר 2, אחת כפות רגליים בפלקס, לקרב שתי ידיים ולהניח בצדי הראש, לעלות למצב של כלב, כפות רגליים למעלה על הקרקע, אתם מנסות לנתק את הברכיים, לשמור על המרפקים ישרים, כתפיים מעל כפות ידיים, להוציא אוויר, לאסוף בטן. עוד פעמיים. יפה, פעם אחרונה. מצוין. על הברכיים, ידיים נפתחות לצדדים, להוריד אגן למטה. לקח נשימה עמוקה, לאט לרדת. לשכיבה, להניח יד מתחת למצח, מרפק קדימה לשחרר כתף, לכופף רגל אחת, לתפוס עם אותה, לתפוס קרסול עם היד ולקרב עקב לישבן בזהירות, מתיחה לארבע ראשי. ליישר רגל, מחליפים צדדים, יד מתחת למצח, מרפק קדימה, לשחרר כתף ובזהירות לקרב עקב לישבן, מתיחה לארבע ראשי, לא חובה לגעת עם העקב בישבן. להתייחס להרגשה שלכם בברך. מצוין. לשחרר, לעלות למעלה. תודה רבה לכם.